בפרק הקודם התחלתי את המסע בעקבות הפירות והירקות של שופרסל אונליין. יצאתי לגלות מה הם עוברים עד שהם מגיעים אלינו הביתה, נתתי אותה בסבסבת, פגשתי את גיא האגרונום, ועכשיו הגעתי למרלוג של שופרסל אונליין. וואו, איזה מרלוג משגע את הגוף, מנענע. אבל רגע, מה זה מרלוג? אה, קובי, פה במרלוג מקבלים את כל הירקות והפירות. גם את החצילים. גם את החצילים? ודואגים שהם יגיעו בדרך המהירה ביותר אליך הביתה. תסתכל אחורה, אתה תראה את הזרוע שבעצם רצה ומלקטת פה, בצורה מדויקת, בלי טעויות. גם את החצילים. גם את החצילים. ולא מועכת אותם. ממש לא. כמה ארגזים פר שעה של חצילים נראה לך זה יכול להרים? 1,300 ארגזים. 1,300! כן. זה 1,300 צירי מוסקה, זה מטורף. נהדר. יודע מה זה פיפו? אני כל יום נותן לילדים שלי 3-4-0. לא, לא, זה לא המשחק. פיפו זה תהליך שמבטיח שהירקות ופירות הטריים ביותר הגיעו אליך הביתה. המערכת המדהימה הזאת שאתה רואה מסביבך, היא דואגת שמה שהגיע ראשון, יצא ראשון. אתה רוצה להגיד לי שהחציל שמגיע אליי הביתה זה החציל הכי טרי? הכי טרי. אבי שכנע אותי שהוא נותן את הבמרלגת ודואג לחצילים ולכל שאר הירקות והפירות שמגיעים אליי הביתה. אז יצאתי מבסוט לשלב האחרון במסע, הליקוט של הפירות והירקות למשלוח. אני חי! אבל רגע, איך אני מגיע אליו לכתר? ירקות ופירות טריים ואיכותיים מזמינים משופרסל אונליין. יא!